טוב, ברשות הציבור הקדוש, אנחנו רוצים ללמוד את הספר הקדוש ראשית חוכמה. למה? כל יהודי צריך ללמוד את זה, אבל בטח מי שזוכר להיות להר הבית, שזה המקום הזה, הוא נקרא יראה, בהר השם יראה, כן? ירושלים, זה הר של יראת שמיים. מורה מקדש, בדיוק. אז אנחנו, דווקא עוד יותר, מי שנמצא פה הרבה, אז עוד יותר צריך את ההתחזקות של היראה. אדם מגיע פעם בי, אז וואו. אדם נמצא תדיר, אז עלול להישחק התחושת הרוממות הזאת. אז בעזרת השם, נתחזק במצוות ראשית חוכמה, שבאמת השער הראשון שלו זה שער היראה. אז אנחנו למדנו את ההקדמה שלו, את רובה, ועכשיו ניכנס לשער היראה. אז יש לו פתיחה פה, אומר ככה, כבר הקדמנו בהקדמת הספר, היות כוונתנו בחיבור הזה, בעזרת השם, לרדוף אחר ידיעת המעשה. כלומר, אנחנו לא פה מדברים על דרושים באלמה, אלא התכלית שתורה ויראת שמיים שמביא לידי קיום התורה, לקיים את דבר השם. מפני תועלת הנמשך ללומדי החוכמה. בטח. בכיף. ולסיבה זו שמנו שם הספר, ששמנו שם הספר ראשית חוכמה, אמרנו לפרש בתחילת עסקנו עניין יראת השם. וזה לשלוש סיבות. האחד, לקשר הפסוק ראשית חוכמה, יראת אדוני. כן, כשהוא מדבר פה על חוכמה, מדבר על חוכמת הסוד, פנימיות התורה. כן, בעצם הוא כתב את הספר הזה כספר שהוא המפתח להיכנס בסודות התורה. אדם שבא להיכנס בפנימיות התורה, ראוי שיכין קודם כל את דרכו, את מעשיו ומידותיו, שזה יהיה ראוי להיכנס פנימה. אותו דבר, כשאנחנו נכנסים לפה למקום הקדוש הזה, אז ראוי שאנחנו נכין עצמנו, שאנחנו רואים להיכנס פנימה. השני, כי יראת השם הוא הפתח והשער להשם, צדיקים יבואו ובו. כן? זה השער על אדוני, צדיקים יבואו ובו, היראת שמיים, זה הפתח להיכנס בתוך הטרקלין. ובזוהר, בדברי רבותינו, מסכת שבת, כתוב, כל אדם שיש בו תורה ואין בו יראת שמיים, דומה לגזבר שמסרו לו מפתחות הפנימיות ומפתחות החיצוניות לא מסרו לו. ביי אייל, איך ייכנס? כן, אדם שיש בו תורה. אבל אין לו יראת שמיים. נכנס דלת אחת, דלת שנייה נעולה. בדיוק. חוזר אחורה, חביבי. נכון, בדיוק. לא יכול להיכנס פנימה. מה הוא עושה? דופק, לא? מה הוא אומר שם? מה הוא אומר דופק? צריך להשיג את המפתחות. המפתחות זה יראת שמיים. אני שואל אותך שאלה, איך משיגים יראת שמיים כשאתה בשמיים כבר? כשאתה בשמיים? כן. אני צריך לעבוד פה. לא, לא. אז תראה, הנשמה, הנשמה כזאת גדולה שהוא לא יכל לקבל פה למטה, אבל צריך לקבל את זה למעלה. הנשמה עם הכיסא הקרוב, מה זה לא יראת שמיים? נכון, ודאי. לא, אז הנשמה היא כולה מחוברת לקדוש ברוך הוא, היא יראת השם. הבעיה, לא יודע, הבעיה, העבודה, כן? שהקדוש ברוך הוא שם את הנשמה בתוך הגוף. והסתיר את האור הזה של הנשמה. הנשמה מטבעה יש לה יראת שמיים עצומה. הסתיר? בטח. הנשמה כלואה בתוך הגוף. צריך את זה, לא כל הדברים האלה. אז זה כשזוכים לזכך, להזדכך ולהתקדש. אתה חושב שיש מישהו באזור מזוכח היום? יש פה המון. אני רואה לפניי המון צדיקים. ומה העין שלו הגשמית יכולה לראות? השד פעם, הוא המלאך? כל אחד לפעמים דרגה דילי, בעזרת השם. אני מצפה לגאולה, לא לגאולה. יאללה, קדימה. כאילו, הוא שלף את זה נעמות, הם כאילו. יפה. אין משהו שרואים היום. המאמר הזה נתבר בתיקונים. גבי דרגה חמישה ביראת השם. אומנם לפי פשוטו מבואר כי עיקר ידיעת החוכמה, מה זה עיקר ידיעת החוכמה? הוא להשיג האדם לעשות רצון יוצאו ולהידבק בו. כשאנחנו מדברים על פנימיות התורה, המהות זה קודם כל פשוט לקיים את רצון השם ולהידבק בו.
אז למה אתה צריך בשביל זה את פנימיות התורה? כי ככל שאתה משיג את עומק התורה, ככה אתה מקיים את התורה ביותר עוצמה, ביותר חיבור, ביותר דבקות. כן? המטרה היא לא לראות מלאכים ולראות נשמות ולראות עתידות. זה לא העניין. העניין הוא להידבק בקדוש ברוך הוא בעוצמה רוחנית כזאת, שכשאדם משיג קצת מעומק המצוות, מהסוד שלהם, אז הוא נדבק בהם בצורה עצומה. כן? ואם בתחילת לימודו לא ידע למי הוא עובד, ושידע שיש אדון ופתרון המושל אשר אליו תיקון עבדה, מה תועד בחוכמתו? כן, אכן, השער לעבודת השם זה עירת שמיים, שבעצם הפתח לדעת השם לדבק בו. מפני היות היראה, פתח ושער לקיום כל התורה. אמר בזוהר פרשת בראשית שהתחילה התורה בו במילת בראשית, שנרמז ביראת השם, זה שלנו בראשית ברא אלוהים, די פיקוד הקדמאה דחולה. כן, המצווה הראשונה של הכל, ויקרא פיקוד די יראת השם, ויקרא ראשית, לכתיב ראשית חוכמה, יראת אדוני. יראת אדוני, ראשית דעת, כן, הכתוב במשלי. בגין דמילה דע, ראשית יקרא, כן, יראת השם נקראת ראשית, ודי תרה, ישר, לעלה גוי ממנתה, להיכנס לתוך האמונה, ועל פיקוד די התקיים אלמה. על המצווה התקיים העולם. אז השורש, הפתח כבר בראשית, הפתח לכל התורה כולה, זה הראשית. מה זה הראשית? ראשית חוכמה, יראת אדוני. שכל טוב לכל עושם. אז השער של הכל, של הבראשית, של הבתוך, של להיכנס פנימה לכל התורה, לכל החוכמה, לכל עוד השם, זה יראת שמיים. ומפני היות היראה, פתח אפשר לקיום כל התורה, אז לכן פותחת בו התורה בראשית. ואין כמה נתן לו בחיבור זה לבאר מאמרי הרש בזל, יש לו להעריך בהם. כן, אנחנו לא פה, זה לא ספר שהוא בא להעמיק בזוהר. זה לא העניין. אמנם כוונתנו במאמר הזה מבורת מה שאמר שעל פיקוד הדעת קיים אלמה. מפני שקיום העולם תלוי, שנדע שיש לעולם מנהיג והוא אדון לנו, וצריכים אנו לעובדו ולהירא מפניו, ומי שאינו מאמין זה, הוא מחריב העולם. כן? צריך להבין, זה הידיעה הזאת שהקדוש ברוך הוא מנהיג ומשגיח והכל מכוון, ויש בורא לעולם ויש תכלית, זה הידיעה, היא ידיעה קריטית, כן? ידיעה הכרחית בשביל שלנו עולם מתוקן. כי הקדוש ברוך הוא, כמו שאנחנו רואים עכשיו, חווים בימים האלו, שאם חלילה, אם חלילה וחס אנחנו שוכחים שיש מנהיג לעולם, שוכחים שיש בורא, שוכחים שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל את ארץ ישראל, אז הקדוש ברוך הוא מזכיר לנו. שוכחים שאנחנו אחים, שוכחים שאנחנו צריכים להיות ביחד, שוכחים שאנחנו צריכים לאהוב אחד את השני. אז הקדוש ברוך הוא מזכיר לנו. יש לו דרכים לא פשוטות, כואבות, אבל הקדוש ברוך הוא לא מוותר לנו. הקדוש ברוך הוא, מאהבתו אותנו, לא מוותר לנו. ובזה הובן פסוק את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. כי מציאות האדם לא נברא אלא שידע גדולתו את ברך ויראה מפניו ויעשה רצונו. שמעתם עוד פעם, יש פה כל משפט פה, זה משפטים. מציאות האדם לא נברא אלא שידע גדולתו את ברך ויראה מפניו ויעשה רצונו. פה כל משפט זה כזה משפט שאתה צריך לתלות כזה בשלטי חוצות. כן? במקום שיהיה דברי הבל, שיהיה משפטי אמת. אפשר לומר על דרך... על דרך, אולי למשל, כל האדם, במה שנתבאר, כן, כי זה כל האדם, במה שנתבאר בתיקונים, אולי על דרך הסוד, כל האדם, במה שנתבאר בתיקונים, כי יש אדם דה אצילות, ואדם דה בריאה, ואדם דה יצירה, ואדם דה עשייה, וכולם ירים את השם ושומרים מצוותיו, כל אחד כפי בחינתו, כמו נתבאר פרק ב'. כלומר, כל אחד לפי בחינתו. יש אדם שהוא במדרגה כזאת, אדם במדרגה אחרת, אבל בסך הכל, כל אחד, לא משנה מה המקום הרוחני שלו, והמקום שלו, ואיפה הוא גדל, ואיפה הוא למד, ואיפה הוא... כל אחד מפי הבחינה שלו, מפי העניין שלו בחיים, צריך להיראה את השם. כל אחד לפי המקום והמדרגה שלו. מכיוון שראינו שתורתנו הקדושה פתיחת דבריה היה בעניין היראה, שמנו פתיחת ספרנו זה, להבין היראה ופרטיה. תודה שאנחנו נעצור כאן.
ונתקדם. ברוך אדוני מציון, שוכן ירושלים, רבי חנניה בן הקשיא.